יאהבו את הגול. אז מה בדיוק הבעיה? קשה לי להתרגל בכיתה כי אני כל הזמן מרגיש שהם אוכלים לי באוזן. האמת, אני ממש מבין את העניין. אה? לקפטה יש את כל הפרעות הקשב האפשריות בעולם. רגע, אתם רומזים שיש לי הפרעת קשב? לא, מה פתאום, אל דאגה. אמרה לך ואמר, בשביל זה יש קלמר. אנחנו נפתור את כל הבעיות.